מורכבת, לא מאוד, ומורכבת בדברים למבט הראשון שונים. זה עכשיו סדרה מאת ממכין, שאלה שדוברי רוסית נמצאים פה, הם שמעו שם מיכאיל גנסין. אפילו אלה שאולי לא דוברי רוסית, כי גנסין זה לא ידוע כמלחין, האמת, לא מספיק ידוע כמלחין, אלא השם משפחה הזו היא מופיעה כשם של אקדמיה למוזיקה, קונסרבטוריון למוזיקה במוסקבה. מייסדים של ה... זה מאוד מפורסם, אבל הוא לימד במוסדים האלו, אבל האמת ש... לא הוא ניסד, לא הוא יסד, אלא אחותיו. שתי אחותיו, ילנה ושכחתי. לא זוכרת, ילנה ומישהי. ועכשיו, למה אני עשיר? כי לא מספיק יש כבוד למיכאל גנסין כמלחין. והוא ממש ממש כתב הרבה מוזיקה יפהפייה, לא ידועה. עוד הפעם, ספורים ידיניצ'ני, ספורים, יצירות ספורות ביצעו עד היום, וזה לא שמעתי. עכשיו, יש פה חמש יצירות, גם קטנות, שיר אחד זה יד ענוגה, שזה שיר מאוד ידוע, פולקלורי, תימני, אם אני לא טועה, יש הרבה עיבודים, אבל לא היה כזה עיבוד ל... פסנתר, כי זה נשמע כאילו זה תזמורת אמור לנגן. ויד הנוגה בכלל זה שיר מאוד ארוך, יש שם, אם אני לא טועה, 12 בתים, אני אשאיר רק 3. קטע שנייה זה קטע, מיכאל גנסין, הוא כתב גם מוזיקה לתיאטרון, להצגות של גבימה. אוקיי? אתם יודעים שגבימה זה התחיל שם. כן, יש לי צמרמורת עכשיו שאני אומרת את זה, למה? כי אנחנו לפני קורונה יצרנו קשר עם הנהלת גבימה וחשבנו שנעשה כזה הופעה מאוד בומבסטית כזאת עם מוזיקה של המלחינים האלו, ואיכשהו זה לא הסתדר. אז הוא כתב מוזיקה להצגות, ואני אשיר, שיר ללא מילים, שיר של מריאמנה, ואחר כך יש... אחר כך אני אגיד משהו. תודה.